השם שלי גיל צינדר, אני חולה פסוריאזיס מזה 25 שנה. הגעתי בלי הכוונה לים המלח. עליתי על הגג, ראיתי אנשים משונים, יושבים על הגג, ערומים, משתזפים, שמים שמן תינוקות. אמרתי שלום, אני חדש, אמרו בוא תשכב פה, לידינו במיטה. ואני באתי בשעה 8 בבוקר, אמרו לי ב-10 תרד חזרה לחדר, יום ראשון, שעתיים. אמרתי, חבר'ה, אני יודע לעשות את זה, קראתי, זה שעתיים, זה לא מתאים לי, האור שלי בסדר, זה יהיה 3 שעות. הם ירדו אחרי 3 שעות, אני נשארתי יותר, עד אחרי הצהריים, יום ראשון, יום שני. ביום השני בלילה התעוררתי עם שלפוחיות, עם כוויות כזה גודל, מלאות במים, לא יכלתי לישון כל הלילה. אנשים טובים מהאגודה לקחו אותי, מרחו אותי בלבן, שמו אותי על מונית ושלחו אותי הביתה, ישר לחדר מיון. עשיתי את הטעות הקלאסית, לא לשמוע לאנשים עם ניסיון בים המלח. מאז עברתי מספר תפקידים באגודת הפסוריאזיס, והתפקיד הכי חשוב בעיניי זה לקבל את האנשים הצעירים ולהדריך אותם ולהראות להם איך עושים את זה טוב, ולהבין שאין טיפול אחד לפסוריאזיס, זה משהו רב מערכתי שכולל בתוכו אוכל נכון ורוגע נפשי וטיפול בים המלח.